ביישוב שבו גדלתי, הצבא זה קודש. אצלנו, יוני נתניהו ומשה דיין הם גיבורים כמו אליהו הנביא ומשה רבנו. אנשים היו מגיעים לתפילה עם הנשקים שלהם עליהם. תמיד הרגשתי שאני מביא איתי משהו אחר, משהו זר. ככה הייתי, נוח פרקש, גיל 18, ילד שיודע בדיוק מי הוא. בראש רק היה לי את קיט מון, המתופף האגדי מלהקת דהום. מוזיקאי הגון, כבוד. זה היה הצד הרגוע שלו. מודל אופייני לגמרי בשביל ילד דתי ממעבר לקו הירוק. קאץ! It was my signature, man. This is me, right? Take it or leave it. It was my beat. באותה תקופה הייתי בטוח שאני הולך להיות רוקסטאר אמיתי. אחד שמסובב את המקלות בידיים. יהודי, מאמין, כיפה על הראש, מתפלל 3 פעמים ביום, כמו כל הרוקיסטים הגדולים. רובי היה אומר שאולי עדיף אם אני אשאיר את הכיפה בבית. תותי אווירון, מחיימים את הבמה ללהקת היהודים. מה? אנחנו להקת החימום של כל סיבוב ההופעות בחודש יוני. מה? רגע, רובי, ספציפית. מה הוא אמר לך? הוא אמר ספציפית שאנחנו הרכב פצצות. והוא הצביע ספציפית על המתופף, הקטן. גשם! גשם! אני מלביק טיים, בנות! יואו, לחמם את היהודים. לד זפלין הופיעו במדיסון סקוור גארדן, דהו ניגנו בוומבלי, ואנחנו עמדנו לקרוע את הברבי. קראו לי נוח על שם דוד שלי שנפל בלבנון. אח שלי ציון תמיד אמר שהשם שלי מסמל איזשהו תפקיד שעליי למלא. ואני רק חיכיתי ליום שגם אני אוכל אותה באיזה מלחמה. זה אח שלי ציון, שיושב באמצע. חלום חייו היה להיות רמטכ"ל. כשאבא שלנו מת, הוא היה צריך לעזוב את קורס קצינים. אחר כך הוא הגשים את חלומות הגדולה שלו, שנהיה ראש כיתת הכוננות ביישוב. זאת עושה חשק, אה? ממש שווה. וואלה, תן לי רק לשקשק אותה, תן לי לפרק אותה, יאללה. לא רואים את זה פה, אבל יש לה גם נרתיק יפה. אתם יודעים מה יש לי בתאריך הזה? אתה יודע מה יש לך בתאריך הזה? זה. זה. קיבלת משהו בדואר, זיגי. מצב גיוס. מזל טוב, בובלה. סוף סוף זה קורה, זיגי. מרץ. לפני יוני. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. סוף סוף זה קורה. סימן טוב ומזל טוב. שמע, אנחנו צריכים אותך בגיג הזה.
תעשה משהו ומהר. אני חייב להיות מישהו שיכול להוציא אותנו מכל הבלגן הזה. הייתי צריך לקבל עצה ממישהו סופר חכם. אחד שבאמת מבין בחיים. פריז, יו אנטישמי. ציון, אולי תקשר למישהו מהחבר שלך. שינסו לדחות לי את התאריך. מה, אתה לא חושב שיש דברים יותר חשובים מההופעה הדוגרי? נו, תעשה טובה, ציון. תפעיל קשרים בשבילי. יש לך מזל, לוגרי. דיברתי עם החבר'ה שלי בסיירת מטכ"ל, הכנסתי אותך לגיבוש בעוד שבועיים. ראית קשרים? מטכ"ל מתגייסים באוגוסט. אם תעבור את הגיבוש ותתקבל לסיירת, גם אתה תתגייס באוגוסט. זה אחרי יוני? כן, אחרי יוני. אז אתה בדרך לסיירת. לא קצת קשה להתקבל לשם? לא קצת קשה. הרבה קשה. בגלל זה אנחנו כבר היינו צריכים להתחיל להתאמן. אתמול. יאללה, זיגי! תן גז! ציון אמר שאם אני רוצה להקדים את האויב בצעד אחד, אני צריך לעבוד על הקצב שלי. אני המתופף והוא מלמד אותי על קצב. When I first arrived on the scene in England, I put a splash here or a tom-tom there, or I hit the hi-hat just so, you know, right? Or I put an heavy beat on the... on the on beat or an off beat or sometimes on both, right? to get a much heavier sound. Any serious drummer would want his voice to be heard. What about you? מספיק. לך להתקלח. סיירת מטכ"ל, אה? לא תפסתי ממך כזה מורה על פרקשן. ומה? לא תנגן שלוש שנים? לא תתאמן? לא תהיה יותר מוזיקאי. בגלל זה לא התגייסתי לצבא. פרקשן, הצבא גונב לך את הנשמה. לך לקבן, שתחרר בכלל מהשירות שלך, סמוך עליי. מה אני אגיד לקבן?